צ'יקו? כן. מה קורה? שנים? אנחנו מכירים? אתה לא מזהה? ברוך. ברוך קסרי. ברוך? זה אתה? עכשיו זה כבר לא ברוך. עשיתי ניתוח. איזה ניתוח? עשיתי ניתוח הארי פוטר. מה זה ניתוח הארי פוטר? אתה מגיע למרפאה, עושים אותך הארי פוטר. מה זה אומר? אתה יודע, עושים אותך הארי פוטר, הכל כולל הכל. מה, גם הקסמים וזה? הכל כולל הכל. יש לך עת? שים לב. יפה אחי, יפה. שמע, זה עולם אחר, עולם אחר. יופי, יופי. טוב, יא צ'יקו, טוב לראות אותך. תהיה בקשר, שלח איזה ינשוף מדי פעם ככה. זה כיף אחי, יום טוב. יאללה, נדבר. ביי אחי. בואו נזה דפוק זה. אסי? צ'יקו!